אוקיי, אז החלטתם להפיק את החתונה שכל כך רציתם בעצמכם. בסך הכל צריכים לדאוג לכמה דברים פשוטים ובסיסיים. אז אחרי שנסעתם בכל הארץ וחיפשתם חודשיים לפחות, סוף סוף מצאתם לוקיישן מגניב. צריך גם לבדוק איך יפרקו ציוד מטבח אחורי, מטבח קדמי, שולחנות, כיסאות, הגברה, הצללה, סאונד. לראות שכל הספקים בדרך ושאין מצב לאיחורים. לסרטט, לנהל, לסדר, לקבוע את מיקום השולחנות וליידע את האורחים עם פתקים על התו שידעו איפה הם יושבים. פריסת מפות, קיפולי מפיות, ציפורים מעופפות, מנייר, ולשים על השולחן איזה פרח יפה. למזל. להקים בר אלכוהול, שייקים, אולי עם קצת גת, ואננס דוגמן בשביל הצבע. ואם כבר צבע, אז להשקיע בעיצוב, תפאורה ושלט קטן שמורה על כיוון התנועה. אם רוצים שתהיה אווירה כפרית, אז לדאוג לקצת חציר, כמה סוסים, עורבה מעץ, סתם ככה בשביל הרקע. רגע, זה היה פה כבר קודם. לדאוג לקטרים מגוון עם מטעמים, כינוחים שעוד ידברו עליהם גם אחרי. ושהמלצרים ידעו איפה להסתובב עם האפריטיפים הטעימים האלה. לחשוב על איך תראה החופה, ואיפה, ומי ילווה אתכם. איך תגיעו לחופה, שלא יהיה חם לאורחים, אז מטריה קטנה ואיזה משקה קר לדרך, מה לא? לדאוג לצלם וידאו, צלם סטילס, שיהיה מה להראות לאמא ואבא והחברים. למצוא די-ג'יי מתאים שידע להעיף עד השמיים, ואם יש לו שפם, הרווחתם כפליים. למקם פינת מרגוע וספות לאורחים בין שיר לשיר שיתאינו מצברים, ולא לשכוח ביציאה לפנק אותם עם איזה עציץ, לנשמה. ולא לשכוח את הטבעות, לבדוק על הרב, שיהיה מצחיק, צ'קים לדי-ג'יי, לקטר. עזבו אתכם, אני פה. פשוט תתחתנו. Yes!